לפני זמן קצר, איראן שיגרה טילים משטחה לעבר שטח מדינת ישראל. אתם מתבקשים לגלות ערנות ולפעול על פי הנחיות פיקוד העורף. מערך ההתראה של פיקוד העורף יודע לספק התראה בזמן אמת באזור בו נשקפת סכנה. אני מזכיר, זה לא משנה מהיכן האיום משוגר. בהישמע אזעקה, עליכם להיכנס למרחב המוגן ולהמתין בו לפחות 10 דקות, לא פחות. אנחנו נעדכן בזמן אמת במידה ותדרשו להישאר שם זמן ארוך יותר. מערך ההגנה האווירית פועל במלואו ומיירט איומים בכל מקום בו נדרש, גם ברגעים אלו. מטוסים רבים של חיל האוויר פועלים כעת בשמיים ומוכנים מול כל איום. ייתכן שתשמעו פיצוצים, מקורם ביירוטים או בנפילות. מאחר ומדובר באיומים מסוגים שונים, ייתכן וההתראות יפעלו באזורים נרחבים. אני קורא לכם להימנע מהפצת שמועות ודיווחים לא מאומתים. התעדכנו בהודעות דובר צה"ל והנחיות פיקוד העורף הרשמיות בלבד. תמשיכו לנהוג באחריות, בקור רוח, כפי שעשיתם עד כה, ותקפידו לפעול על פי ההנחיות. אנחנו חזקים ויכולים גם לאירוע הזה. צה"ל יעשה כל מה שנדרש כדי להגן על אזרחי מדינת ישראל. בשעה הקרובה אני אופיע כאן שוב ואעדכן אתכם בכל ההתפתחויות.